bimbo, grandissimo, fortissimo. הרופאים אמרו להוריו של ג'ובאני מאיטליה כי בשל התסמונת הגנטית אימה נולד, הוא לא יוכל ללכת, לדבר ולהתפתח כרגיל. בגיל 2 ו-3 חודשים הגיע ג'ובאני עם משפחתו לישראל. בטיפול במרכז צעד ראשון. אנחנו עבדנו איתו 2 שנים, אחרי השנה הראשונה הוא התחיל ללכת, ואחרי השנה השנייה הוא התחיל לדבר ולתקשר בצורה נורמטיבית. בגיל 5 הוא כבר התחיל ללכת לגן רגיל. היום זה ילד שעושה הכל, זה ילד שגולש גלים, עושה קראטה, רוכב על אופניים, משחק כדורסל, הולך לקניות לבד בחנות. הוא היום יותר מפותח מאשר הילדים האחרים בבית הספר שלו, וזה ילד שיש לו תסמונת מאוד מורכבת. אז זה בעצם יכול ללמד אותנו כמה שאין גבול ליכולת הלמידה האנושית של המוח. במהלך התהליך בצעד ראשון, משפחתו של ג'ובאני למדה שאפשר להביא אותו לשיפור איכותי אדיר מבחינה התפתחותית. הוריו אומרים היום שחייהם השתנו מקצה לקצה והפכו לחיים כמעט רגילים של משפחה מאושרת, גם אם מעט מיוחדת. שי זילברבוש פיתח את שיטת צעד ראשון לפני 25 שנה, כאשר נולדה ביתו הראשונה. בשלב זה היה שי כבר מורה מוכר לשיטת פלדנקרייז. הידע המעמיק שלו בתחום זה היווה את הבסיס לשיטתו, אשר מנחה את ההורים כיצד ליצור סביבה התפתחותית מתאימה בתוך תנאי החיים המודרניים, כך שהתינוק יתפתח בצורה מלאה וטובה. השיטה מציעה דרך התבוננות שונה על התפתחות התינוק ועל הקשר בין התפתחות בינקות, לבעיות או קשיים בילדות ובבגרות. גם ילד עם צרכים מיוחדים, ההתפתחות של המוח שלו מבוססת בדיוק על אותה התפתחות של תינוק עם מוח ללא שום בעיה. כל מוח יכול ללמוד. צריך רק ליצור לאותו מוח, לאותה מערכת עצבים, את התנאים המתאימים ללמוד. אם תינוק רגיל ללא שום בעיה צריך ללמוד חודש, אז ילד עם צרכים מיוחדים צריך ללמוד שנה. אוקיי, זה הרבה יותר ארוך, צריך להשקיע הרבה יותר זמן, אבל היכולת של המוח ללמוד היא בעצם קיימת אצל כל אחד. ב10 השנים האחרונות, צוות המדריכים שלנו, אשר הוכשר במכללת צעד ראשון והתמחה בעבודה עם ילדים בעלי צרכים מיוחדים, מדריך גם מחוץ לישראל. נציגויות של השיטה קיימות בשוויץ, איטליה, גרמניה, רוסיה ומדינות אחרות. שי זילברבוש והצוות שלו מטפלים ומדריכים משפחות וילדים במגוון רחב של עיכובי התפתחות ותקשורת, תסמונות גנטיות, פגיעות מוחיות ועוד. הלקוחה הראשונה שלי מחוץ לישראל הייתה ילדה בשם מאיה מאיטליה, מרומא. היא הגיעה אליי בגיל 1 שנה ו-3 חודשים פגיעה מוחית, ובתוך 3-4 חודשים של טיפול היא התחילה לזחול. לפני זה היא רק ישבה, היא לא עשתה שום דבר, כי הייתה לה פגיעה שצד אחד של הגוף שלה לא התנועע. היא התחילה לזחול, היא התחילה להשתמש בשתי הידיים, בשתי הרגליים, ו4 חודשים אחרי זה, או 6 חודשים אחרי זה, היא התחילה ללכת. אני צילמתי אותה עכשיו, כשהיא בת 12 שנים. הייתי ברומא, ורואים אותה, זו ילדה שהולכת לבית ספר רגיל, מדברת, לא רואים עליה בכלל שהיא פגועה. במפגש הראשון אני מחפש לראות קודם כל, בהתחלה, את הדיאלוג של ההורים עם הילד, את הקשר שלהם, מה הם עושים בחיי היום-יום, איך הם משחקים איתו, איך הם מדברים איתו, להכיר את המשפחה, ועל ידי זה אני יכול לראות מה המשפחה הזו צריכה ללמוד, וכל אחד צריך ללמוד. גם כשההורים הם הורים מאוד מאוד טובים, לא תמיד הם יודעים איך צריך להתנהג עם הילד הספציפי הזה שיש לו צורך מיוחד. דבר שני שאני עושה במהלך המפגש זה שאני מראה להורים מה הדברים הכי חשובים שהילד הזה צריך ללמוד. כבר אחרי האבחון אתם יכולים כהורים לראות שאיך הילד מגיב אלינו אחרת, מה הוא לומד כבר במהלך האבחון. אני לא יכול להבטיח שבמפגש הראשון אנחנו נפתור לכם את הבעיות, כמובן שלא, אבל אנחנו ניתן לכם את הדרך ואת התוכנית. זה נקרא בעצם לעשות סטימולציה, לגרום למוח הזה ללמוד. עכשיו, ללמוד זה לא רק לעשות תרגילים, ללמוד זה גם
ללמוד לישון, זה גם ללמוד לאכול, זה ללמוד לטייל, זה ללמוד לדבר, זה ללמוד לתקשר, זה ללמוד לשחק. זה בעצם חיי היום-יום. והדבר השני זה ללמד את המשפחה ואת ההורים איך לעשות את זה יום-יום, שעה-שעה. וכן, ההורים צריכים ללמוד, זה נכון. אבל כשהם לומדים, הם בעצם יכולים להשפיע על הילד שלהם הרבה יותר מאשר כל איש טיפול אחר. אולי השינוי הגדול לא יהיה עכשיו, הוא יהיה בעוד חודשיים, אבל בעצם יצרנו בית ספר. אתם הפכתם ההורים להיות מורים שלו. יש לכם יכולת להשפיע, אתם לא תלויים רק באנשי מקצוע מבחוץ. זה יתרון מאוד מאוד גדול, וזה לא דורש מכם להיות אנשי מקצוע. זה דורש מכם רק ללמוד להיות הורים עם ידע, זה הכל. שיטת צעד ראשון לוקחת את הרעיון שמוח במערכת עצבים יכולה ללמוד בכל מצב. אני עוד לא נתקלתי בילד, ואני כבר עובד 30 שנה עם ילדים, שלא יכול ללמוד. אני כן נתקלתי במשפחות שלא יודעות איך לגרום לילד שלהם ללמוד. התהליך בצעד ראשון גורם לכם כמשפחה ללמוד איך לעזור לילד שלכם ללמוד. זה התהליך שאנחנו יוצרים. ההצלחה של התהליך תבוא אחר כך. אבל ברגע שאתם לומדים כהורים לגרום לילד שלכם ללמוד ומתחילים לראות את הדברים הקטנים שקורים בלמידה שלו, פה ההצלחה שלכם. ופה אתם יכולים להגיע למרחקים שאתם לא תאמינו שהילד שלכם יכול להגיע, והכל בזכותכם.